איך מצליחים להרבות באהבת חינם בימים אלה שמרגישים שנאה גדולה כלפינו, כגון מה שאמר פלוני על הנרצחים שאינם אחים שלי? קודם כל, לא צריך לשפוט את כל כלל ישראל על פי כמה אנשים מבולבלים על כל הראש. אמנם זה מה שעושה התקשורת, שאוהבת תמיד את החריג ולא את הרגיל, כדכתיב, good news, no news. ועוד כתיב, כלב נשך אדם, no news. אדם נשך כלב, news. אז אם אתה רוצה לדעת מה קורה במדינה, צריך להקשיב לחדשות ולקרוא אותם בנגטיב. כלומר, מה שמדברים, סימן שזה חריג. זה דבר ראשון. בית, גם לו יצויר שיש אדם ששונא אותך, זה סיבה לא לאלוב? איפה זה כתוב? איפה יש דבר כזה? צריך לאהוב את כל עם ישראל, גם אם הם צדיקים, גם אם הם לא. ואדרבה, זה המבחן. אם אתה אוהב את החברותא שלך, איתו אתה מבלה בנעימים ואוכל יחד ופלים, זה מה המעלה בזה? המעלה זה אדם שמעצבן, הוא מסיק, ובכל זאת אתה אוהב אותו. כמו שכתוב בספר תומר פורה, בהתחלה, מי אל כמוך, שהקדוש ברוך הוא עושה חסד לכולם, כולל אלה שמשתמשים בחסד להילחם נגד הקדוש ברוך הוא. שהרי כל שנייה ושנייה, ריבונו של עולם נותן לו חיים, ואם יפסיק רגע אחד, הוא יחזור לתוהו ויתייבש. כמו ירבעם, שהושיט ידו לנביא ותיבש ידו. ויוצא שכל רגע ורגע הוא מזרים חיים, ואנחנו משתמשים בחיים האלה למרוד נגדו. אומרים המלאכים לקדוש ברוך הוא, סגור את הברז. אתה מלך נעלב. אתה סופג עלבונות. עונה הקדוש ברוך הוא, אני מלך נעלב. וכך אנחנו צריכים לנהוג. שגם אדם שעושים לו טובה, הוא משתמש בטובה לרעה, צריך לאהוב אותו. והוא לא עושה לך רע. הוא רק, הוא לא השתמש בשלך, הוא רק שבוי בהתפרצויות סגנוניות. איזה סתם מילים, לא. לא לשים לב למילים האלה. כן. ספר תומר דבורה זה הדרכה ליחידי יחידי. הוא מעשה ב... אני אמרתי דבר פשוט. אין לך היתר לשנוא מי ששונא אותך. הוא מעשה במרצה אחד, ציוני, באמריקה, הרצאה לסטודנטים. התפרץ, סטודנט, כל הצרות שיש פה, זה בגללכם, אתם מתעללים בערבים, לוקחים להם, שולטים עליהם. אמר המרצה, אם יש מלחמה בין הערבים ובינינו, איפה אתה מתגייס?
אם יש מלחמה, זה מגיע לכם, זה בגלל ש... ואיפה אתה מתגייס? איפה אתה מתגייס? איתכם. נגמר הנושא. הוא מתגייס איתנו. אז למה הוא מדבר כל המילים? הוא מדבר. לפעמים מדברים. לא... אסור לדבר ככה. אבל צריך לאהוב את כל עם ישראל. אפשר לקבל עולת ראייה חלק ב'. מי שעושה פירודים בעם ישראל, זה כמו עושה פירודים בקדוש ברוך הוא. כתוב בעולת ראייה, קריאת שמה, הבוחר בעמו ישראל באהבה. שם אומר הרב ז"ל, זה גם מובא באורות, שכל המעלות, עליונות, נשגבות, הכל, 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 זה מתפוצץ, זה מתבטל, אם אין אהבת ישראל. חלק ב' עמוד תף סמך ח'. בשם, אני לא רואה בשם, בית דוד, לבעל נחלת דוד. בית דוד זה דרושים. כאשר העובד עבודה זרה, כופר באחדותו יתברך שמו, ומשתף לו דבר אחר. ככה לעומת זה, אבון המחלוקת הוא פירוד הלבבות בין אנשי האומה הישראלית, הוא עצם הכפירה כמו כן, באחדותו יתברך שמו. כי שורש אחדותו יתברך שמו, מחייב שיהיו כלליות העם הקדוש הישראלי, מתאחדים יחד באהבה ואחווה ורעות, אגודים יחד צמודים כאיש אחד מבלי שום פירוד והתחלקות. כי כן, כאשר הבורא יתברך שמו הוא האחד הפשוט ההחלטי, ככה לעומת זה העם הקדוש הישראלי, בהיות נשמתם אצולה ממקור האחדות, כאשר כינו החכמים האמיתיים חלק אלוקם ממעל, מחויבים להתאחד יחד צמודים וקשורים זה בזה יותר מהתאחדות הגוף האחד המחובר מאיברים רבים, כי אחדות העם הקדוש הישראלי מעיד על אחדותו יתברך שמו. ולזאת מבואר אבון המחלוקת, כי הוא ממש כובד עבודה זרה, יען כי הפירוד ההווה מן המחלוקת הוא היפוך האחדות, הוא כאילו מעיד על עצמו שאין לו חלק באלוקי ישראל. ציטוט שני שמביא הרב ציודה, מפרי הארץ. של רבי מנחם מנדל מויטבסק, שבין כך ובין כך קרויים בנים, והוא, שאינו נוהג ביחס זה, מפריש עצמו מן הכלל, ולהיות הוא פרטי, והשפעות כללות ישראל, אין לו חלק עמהם. כלומר, מי שאומר על יהודים, אני לא איתכם, אנחנו נגיד, תיקוני זוהר, לא... מאמר האישה החכמה אל יואב, עיר ואם בישראל, מובא במדרש אגדת בראשית, לעניין אמיתת חסדו של אברהם אבינו בתוקף הצלה, בתור יסוד הטוב. אם כן צריך לאהוב את כל עם ישראל, איפה זה בא? כל אלה אלה שמתנהגים לא לעניין. כן. הוא עבר מדולדל, אבל הוא בכל זאת מחובר. הוא מחובר חלש, אבל הוא מחובר. יש, אפשר לקבל את התיק שלי עם כל הניירות, שם בפינה. יש פסוק, פערה פיה בלי, בלי, פערה פיה מבלי חוק. זאת אומרת, היא פותחת את הפה ומבזה את החוקים, את המצוות. וזה חמור מאוד, כמובן, כמובן. ישעיהו ה-י"ד. מחלוקת בגמרא סנהדרין,
קי"א עמוד א'. רבי יוחנן אומר, זה מי שפוער פיו נגד כל המצוות, כולם, מבלי חוק. הוא פוער פיו, לא משאיר חוק אחד. אבל אם הוא משאיר חוק אחד, בסדר. ריש לקיש אומר, פערה פיה מבלי חוק, בלי חוק, אפילו אם הוא פוער פיו נגד חוק אחד, אחד, אין לו חלק. מקשה ספר העיקרין ג' כ"ט על שניהם. אם אתה אומר, כמו רבי יוחנן, שזה רק אם הוא פוער בכל החוקים אין לעולם הבא, אז מי צריך כל החוקים האלה? משל לרופא, שיכול לרפא בתרופה אחת, נותן לך ערימה של תרופות. ואם אתה אומר, כריש לקיש, שמי שפוער פיו נגד מצווה אחת והולך לגיהינום, ניפגש שם כולנו. מי יכול לעמוד בזה? הוא אומר לו, קשיא. אחוז במצווה אחת, אחוז בגן עדן. שתי מצוות יותר אחוז, שלוש יותר אחוז, ארבע יותר אחוז. אחוז בכל המצוות חוץ מאחת, חסכה לו האחיזה הזאת. שם. והוא מביא הוכחה לא פחות מאשר הרמב״ם. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפניך בין תוכו מצוות. קשיא. אם הוא רוצה לזכות את ישראל, צריך למעט תורה ומצוות. כל כך הרבה תורה, כל כך הרבה מצוות, מי יכול לעמוד בזה? ניתן כמה, קטן וקומפקטי. אומר הרמב״ם, זה בסוף פירושו למשניות, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, שאם יש הרבה מצוות, יהיה מצווה אחת, שהוא יתמסר עליה, בכל ליבו ובכל נפשו. ואז, בזכות המצווה הזאת, יש לו כבר אחיזה בנצח. הוא יתמסר, הוא יעשה מעבר למידה. כמו הסיפור הזה על הבחור שזרק כל התורה, כל המצוות, והיה במאפיה. יום אחד קבוצת המאפיה שלו התחבאה באיזה מחסן עזוב, וממול היה כנופיה אחרת של המאפיה שרצתה להרוג אותם, התבצרו במבנה הזה. ואמרו, טוב, נאכל סנדוויצ'ים. אז הבחור הזה אומר, אני הולך לטול ידיים. אתה מטורף, ירססו אותך בכדורים. הוא אמר, המצווה היחידה שאני מקיים זה נטילת ידיים לפני האוכל. אם אני עוזב את המצווה הזאת, נותקתי לגמרי. אבל אתה מטורף, יצא החוצה, רוסס בכדורים, מת. נשמתו עלתה למרום, הגיעו כל הצדיקים וכל החסידים וכל הגאונים. פעם ראשונה בהיסטוריה שאדם מסר נפשו על נטילת ידיים. ואני מאמין לסיפור הזה? ודאי לא. וכי אני יודע מה קרה בשמיים, וכי וכי וכי. אבל העיקרון הוא ברור. כל האנשים האלה, שיש לנו ביקורת עליהם, יש בהם גם דברים טובים. לא הכל הכל מקולקל. כדברי הרב קוק, שמונה קבצים, זין ריש א', קל לזכור, זרה, אדם הוא לזרה. אם קיים חוק אחד במילואו, לא, זה בחטא אין חטא. אם קיים חוק אחד במילואו, יש שהמילוי של חוק זה לקח את כל לבבו, את כל רוחניותו, ואומץ, חיל נשמתו, מה שכל החוקים האחרים הם ממנו עזובים ושכוחים, לא יוכלו לפגום פגימה נצחית בנשמתו. ויכול להיות כלי מחזיק ברכה לישראל ולעולם. זאת אומרת, האדם הזה שמדבר, שעושה, הוא לא מקיים חוק אחד.
הוא לא גר בארץ ישראל, הוא לא בונה את ארץ ישראל, הוא לא מחזק את ארץ ישראל, הוא לא הולך לצבא בארץ ישראל. נו, באמת. אז הוא כבר אחוז בנצח. ואנחנו אוהבים אותו. אם אחד זורק הכל בכל מכל כל בכל בכל, זה משהו אחר. אבל הרב קוק כותב באגרות שזה לא קיים בימינו. אין לנו אותה אמינות, ארורה, עבודה זרה, יוד זין, שעליה נאמר, כל באיה לא ישובון. אין. יש בו דברים טובים. שואלים, במה זכה דורנו לגאולה? התשובה פשוטה היא, הוא זכה מפני שהוא עסק במצווה יותר גדולה שבכל המצוות, במצווה השקולה, בכל התורה כולה, מפני שהוא עסק בגאולת ישראל, ולא רק עסק, אלא עוסק ויעסוק בלא הרף בגאולתו. וכוח אלוקי מרוממו ומסגבו בישועה. אז קודם כל, אהבת ישראל זה מצד הסגולה הישראלית, מצד הנשמה האלוקית, שהיא תמיד גנוזה בעמקי עומקי. ב', לא מקרה יוצא דופן, שאחד מבולבל על כל הראש, לא להדביק על האומה. ג', גם האדם הזה, יש לו מעלות, יש לו מסירות, על עם ישראל, ארץ ישראל, וזה שקול כנגד כל התורה כולה. קיצור, אוהבים את כולם. גם מי שלא אוהב את השואל, שמרגיש שנאה גדולה, וגם זה לא שנאה גדולה, זה דברת, אנשים מדברים, מדברים יותר מדי, כן. גמרנו עם כל השאלות. שאלה הבאה. האם בימינו צריך לדקדק להינשא לבת תלמיד חכם? כתוב לי, סבא תלמיד חכם. כי צריך להידבק בחכמים. אחת מהדרכים להידבק בחכמים זה להידבק בביתו. הכל, מתוך כך יש קשר איתו, לישא ביתו, או שהוא יישא ביתך. אז גם יש לך קשר איתו. השאלה, מה זה תלמיד חכם? כמה תלמיד חכם? יודע ש"ס פוסקים ראשונים אחרונים כולם בעל פה? מה זה תלמיד חכם? אמרו פוסקים, אני חושב, גם הרבי יוסף. הולך לשיעור תורה. הוא תלמיד חכם, שיעור תורה. אמר רבינו הרב ציודה, יש בת שהיא בעצמה תלמיד חכם. אז אתה דבק בתלמיד חכם, אתה דבק בה, ודבק באשתו. אתה דבק באשתך שהיא תלמידה חכמה, כי היא למדה במדרשה ובאולפנה ובלא יודע מה. זה אתה יותר דבק בתלמיד חכם מאשר באבי. אז למה חכמים לא אמרו? כי פעם ככה זה היה. מי שהיה מארץ, ביתו המארץ. מי שזה, כמו זה. אישה מקלל. מקלל. הוא בן לאיש מצרי, אז הוא מקלל. זה הנימוק. לכן, יש בת, היא תלמיד חכם. היא למדה באולפנה, אולי לפעמים מדרשה. עם שירות לאומי, היא תלמיד חכם. לכן אפשר להתחתן איתה. לפעמים שואלים אותי, אפשר להתחתן עם בחורה שההורים שלה מושחתים. תגיד, אתה מתחתן עם הבחורה או אתה מתחתן עם ההורים? אבל לשם גילוי נאות, אני נוגע בדבר. כי סבא שלי התחתן עם ביתו של רוצח. ועוד סבא עם ביתו של רוצח. סבא אחד זה יצחק אבינו, סבא שני זה יעקב אבינו. חושב שהוא גם סבא שלכם. אלא אם כן אתם גרים,
אז זה אברהם אבינו. לכן, החסידים מאוד מדקדקים בזה, המתנגדים פחות מדקדקים בזה. איך יש 70 אומות, אם יש יותר מ-100 מדינות בעולם? יש כמה מדינות שהן אותה אומה. האומה החליטה להקים כמה מדינות. ולפעמים יכול להיות הפוך. כמה עמים באותה מדינה. מדינה רב-לאומית. מלחמת כל, מדינת כל אזרחיה, כמו ארצות הברית, או מדינה ארבע לאומית, כמו שוויץ, שיש גרמנים, צרפתים, איטלקים, רומנים, או מדינה דו לאומית, כמו בלגיה, שיש בה פלמים ובלונים. יכול להיות, יכול להיות להפך, עם שיתפצל בכמה מדינות. למשל, יש אמריקאים ב-49 מדינות. אמנם הן מאוחדות, זה לא היה קל לאחד אותם. הדרומים לא רצו להתאחד, רצו להקים מדינה לחוד. בצפונים כן, מלחמת אזרחים, 700,000 הרוגים וכולו. אז יכול להיות עם שהוא מפוזר בכלל המדינות. כולם שייכים לאותו ניצוץ ראשוני של המלאך. למשל, של שני עמים, של עם בכמה מדינות, הרוסים והאוקראינים הפרו-רוסים. האוקראינים והרוסים הם רוסים. הם רוסים. אבל הם גרים באוקראינה. אז הם רוסים כל אוקראינה, טוב, זה נושא אחר. יכול להיות. עם, אם כבר יש 60 ריבו בעם ישראל, איך היום יש 8 מיליון? תשובה, יש כמה נשמות מאותו ניצוץ. מאותו ניצוץ 10, 20, 100 נשמות. לפעמים יש חברים טובים, כל כך אוהבים, הם מאותו ניצוץ. לפעמים יש בן אדם, הוא מעליב אותך, אתה מתווכח איתו, אז יש ניצוצות. אבל זה לא אותו ניצוץ. אותו ניצוץ. איש ואשתו, אותו ניצוץ. ולכן, ואני יכול למצוא את כל החבר'ה ששייכים לניצוץ שלי. כן, יש לך זמן פנוי, ואתה מחפש. מחפש מישהו בניצוץ 462 א', איזה? 2022 ב'. צריך כמה, אם אנחנו 60 ריבו, גברים. יש 4 מיליון גברים, זה יוצא 7 מכל ניצוץ. אפשר לעשות דברים מעניינים. טוב, לכן איננו יודעים הדברים האלה. טוב. עד כאן, בעזרת השם.